טוב, אז מה קורה חברים? היום אני הולך לעשות משהו מטורף שעדיין לא עשיתי. כמו שאתם רואים, יש לי אודין דין דון. למה אני גנבתי אותו והצלחתי בגניבה. אז כמו שאתם יודעים, יש לי אודין דין דון ויש לי עוד משתמש שיש בו דברים. אז אני הולך להגריל את האודין דין דון הזה. קניתי פה מלא ברנדותים ובסוף הצגתי אודין דין דון. אז תירשמו לערוץ ותיתנו לייק אם אתם רוצים לזכות באודין דין דון, ואנחנו צריכים להגיע ל-75 מנויים ו100 לייקים. אבל רגע, עצרו, לפני שאתם ממשיכים לגלול לסרטון הבא, אז באמת זה יעזור לי אם תיתנו עוקב ולייק, גם מעבר ל-75, זה באמת יעזור לי.